שלום לכם, אנחנו בתוכנית האקטואליה של ערוץ טוב, ואני שמח מאוד שאתם איתנו, ואורחנו הוא הנריקה, עד היום קראתי לו הנריקה, אבל זה הנריק, הנריקה, יפה, תוקן העניין, אני מכיר אותך הנריקה, ים של שנים תמיד הנריקה ולא תיקנת אותי. אז עכשיו, הנריקה צימרמן. הנריקה הוא גם סופר, הוא גם יש רדיו וטלוויזיה, הוא גם עיתונאי שכותב ב-NN יודע כמה מדינות בעולם, וחוץ מזה הוא מומחה דגול בכלל לעולם הנוצרי, הוא בפרט לוותיקן, והוא חבר של האפיפיור. אז אנחנו תכף נראה שיחה שלך עם האפיפיור. לפני כל דבר אחר, אני רוצה גם אותך להזמין וגם אתכם, חסות אחת, בבקשה. בעקבות מחלה וניתוחים שעברתי, סבלתי מחרדות ופחדים. זה פגע לי בשגרה היומיומית, והיה קשה לי לעבוד. בלילה סבלתי מדום נשימה. קמתי לפחות 4 פעמים בלילה בבעלה. מאז שיש לי את הזאת מדיקר, החרדות שלי פסקו, אני לא סובלת יותר מדום נשימה ולא מתעוררת יותר בלילה. זאת מדיקר החזיר לי את החיים בחזרה. זאת מדיקר, קחו אוויר לחיים. כוכבית 3345. לקחתי אוויר. הנריקה, שלום לך. שוב שלום לך. הנריקה צימרמן. שלום, כיף להיות איתך. ואני רק אוסיף עוד משהו אחד על החסות הזו, שהלקוחות הסובלים מתסמונות שונות, כולל אלרגיות, כולל קשיים בנשימת אוויר, יכנסו דרך הנגן שלנו, תלחצו למטה על הנגן והכל יהיה בסדר. ואני רוצה לדבר איתך על השתוללות וההפצעה מחדש של הדבר המאיים כל כך, ובעיניי המוזר, של האנטישמיות באירופה. אולי אתה תפענח לי את הסוד, מאיפה פתאום באירופה, שהיא כמעט חסרת יהודים, יש פתאום אנטישמיות שהיא לא קשורה בפלסטינים? כנראה שזו מחלה ממארת, שלפעמים נחלשת, ולפעמים יוצאת החוצה בכל הכוח. אתה יודע, זה מהתופעות שאנחנו... שחווינו, אתה יודע, לא מזמן, ממש לא מזמן, מבחינה היסטורית פסיק, חווינו מה שחווינו, וכולנו בני אנשים שנרצחו בגלל היותם יהודים, או נכדים של כאלה, או ילדים או נכדים של פליטים, יש לנו את זה ב-DNA שלנו, ולכן אנטנות שלנו מאוד ארוכות, בנות 2000 שנה לפחות, ומאוד רגישות, לכל מה שקורה. אבל מה שקורה כרגע באירופה, ולא רק באירופה, גם באמריקה הלטינית, ובמובן מסוים גם בארצות הברית, זו תופעה שהיא מסוכנת בצורה בלתי רגילה. אני רואה היום עלייה של הימין הקיצוני באירופה. אני אתמול שאלו אותי על הנושא שהיה על אותו איש ימין קיצוני בפולין, שקיבה במטף את החנוכיה בפרלמנט הפולני, ואני אומר, אולי זה טוב כדי להזכיר לכולנו, כולנו, ימין, שמאל ומרכז, שאסור לנו לפלרטט עם גורמי ימין קיצוני. כי בסוף בסוף, כשהם מורידים את המסכות, זה מה שנשאר. גם אם לכאורה הם אנטי-אסלאמיסטים, ולכן לפעמים הם יכולים לפלרטט איתנו, גם אם לכאורה לפעמים הם יכולים להביע תמיכה במה שאנחנו עושים נגד החמאס בעזה, או דברים מהסוג הזה, לא להשתקר מהדבר הזה. ולהבין שאלה תנועות שהם הילדים והנכדים של הנאצים, של הנאו-נאצים ושל הפשיסטים. ואסור לנו להכניס אותם למיטה שלנו, אלעזר. אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, ואנחנו צריכים להבין עוד דבר. אני חושב שהמלחמה הזאת, שאנחנו חווים כרגע, מעבר לכל התופעות הפנים-ישראליות, שהן מזמינות סוג של ריסטארט, סוג של מלחמת עצמאות שנייה, ישראל 2.0, יש להם, באים להזכיר לנו גם, על... חצי מהעם היהודי שנמצא בתפוצות, שהוא סובל כמעט כמונו במובנים מסוימים, ודאי בחלק מהמדינות, ושהם בשר מבשרנו. ואני במקום שבו אני גר בתל אביב, אני רואה היום יהודים שבאים לפה לחפש אולי עתיד כאן, אני רואה ישראלים שעשו רילוקיישן שעכשיו רוצים לחזור, ולפחות אני אומר, לפחות
בשורות טובות במובן הזה, אנחנו עתידנו ביחד. אנחנו בני אותה משפחה, והמלחמה נגד האנטישמיות זה לפיד שמדינת ישראל צריכה להרים גבוה גבוה ביחד עם ההנהגה היהודית בעולם, כי זה מאיים על כולם. הנריקה צימרמן, עוד שאלה מטרידה אחת, ואז ניפרד בצער כמובן. אני לוקח את דבריך בגנות הקבוצות הימניות העולות ומשתלטות בחלק מהמקומות באירופה. בפולין אגב קרה דבר הפוך, תודה לאל בשעה טובה ומוצלחת. ואני נחרד מהתופעה ממש כמוך ואלרגני אליה כמוך. אבל אני מוכרח להגיד להצדקת אותם חלק מהיהודים היושבים כאן בציון, שאומרים ראה, אלה שונאים אותנו, אלה שונאים אותנו, אז מה אפשר לעשות שיש כמה כאלה שהם ימין, והם בעדנו ואוהדים איתם? מה, אנחנו צריכים להינתק מהם? אין לי שום בעיה עם הימין האירופי או המערבי. יש לי בעיה עם הימין הקיצוני. יש לי בעיה עם הנאו-נאצים שהיום נמצאים בבונדסטאג בפעם הראשונה מאז מלחמת העולם השנייה. נכון. וזה מחריד. נכון. עם הקבוצות האלה אני רוצה כבדו וחשדו. אנחנו צריכים למצוא את המרחק. וכשראיתי בעבר מפלגות ציוניות עושות בריתות עם חלק מהמפלגות האלה, נחרדתי ואמרתי, האנשים האלה פשוט לא קראו היסטוריה. הם לא יודעים עם מי הם מתחברים. או ולכן שלא אכפת להם בכלל, גם יכול להיות. תראה, אנחנו לא יכולים למשכן את העתיד שלנו. המדינה הזאת תהיה ותהיה חזקה, והיא תחזור להיות חזקה כמו שהיא הייתה ויותר, אבל אנחנו צריכים לשמור על עקרונות ועל ערכים. אנחנו בכל זאת, החבל הארץ היחידי בעולם שבו היהודים שולטים. קטן קטן, אבל מספיק שובב. ואנחנו צריכים להמשיך לשמור על הערכים שלנו בחלקה הקטנה שלנו, ולכן כל חיבור עם הימין הקיצוני, נשלם עליו מחיר בעתיד. ואני מציע לא להיכנס לבריתות עם אנשים כאלה. הנריקה צימרמן, העיתונאי, הסופר והחוקר ואיש הטלוויזיה, לא רק עיתונאי כותב, אלא גם מצלם ומצולם. אני מודה לך מאוד על השיחה הזו, וכתמיד מאוד נהנית, הנריקה. גם אני. נדבר בקרוב. תודה רבה לך. תודה רבה לך, נכון. ואתם גבירותיי ורבותיי, מוזמנים לצפות בעוד פרסומת אחת שלנו, ולפני כן אני חוזר ומזמין אתכם להצטרף אלינו לקבוצות השונות שלנו שבאינטרנט, וגם המעוניינים בכך לתרום לנו לאותו מבצע של הדיבוב של מאות, זה כבר עברנו את ה-200 תוכניות המדובבות ומשודרות בעולם הרחב. תודה רבה לכם ולהתראות.